איזה כיף שבאת לאסוף אותי. הבנו את הסבזול, את שכחת? איך אפשר לשכוח? מה קורה, אחי? אתה בא איתם לזולה? מה יש בזולה? טוסטים? אני לא רעב. אז בוא סתם לשבת איתנו. כנראה שכחת מה אמרת לי בפעם האחרונה שנפגשנו. בואי. פעם האחרונה שדיברתי איתו, אני הייתי בטוח שאתם ביחד והייתי ממש לא נחמד. אני רוצה איך להתנצל. תן לו זמן, יעבור לו. אני מעדיף לדבר איתו. נלך לזולה מחר, בסדר? אבל אוג! גיא, חכה שנייה. מה אתה רוצה, אוג? אני באתי להתנצל. פעם אחרונה שדיברנו, זה היה אחרי שראיתי אותך מתנשק עם אביגיל בגנרטור. אני... זאת הסיבה שהתרחקתי ממך בימים האחרונים. לא הבנתי שזה בעצם תרגיל הכיתה. התעסתי עליך, אני חשבתי שאתה לא חבר אמיתי. זאת הייתה אי-הבנה. אביגיל סיפרה לך את זה? כן. ואני יצאתי אידיוט שלא דיברתי איתה על זה ישר. שנאתי את שניכם. סליחה, אחי. אני רוצה שנחזור להיות חברים. אוג, אני לא יכול. קרו מאז הרבה דברים ש... עבדתי איתך כל הקיץ, אחי. ואז היה את הקטע עם התמונה, אני מתגעגע לשיחות שלנו. יאללה, עזוב את הסבא, בוא נלך אליי. We'll be right back.